אהלן חברים, כאן דניאל מגיק ביי. היום יש לי פה רחפן גדול יחסית לרחפנים האחרונים שסקרתי, זה הטרנטולה X6. רחפן מאוד מאוד לא יקר, הוא עולה באזור ה-50 דולר עם מגירבסט, כולל משלוח, שזה אחלה מחיר לרחפן כזה. הרחפן הזה אמור לסחוב מצלמת אקסטרים. אני גם אבדוק את הנושא הזה וישים לכם תמונות שצילמתי איתו קצת. לרחפן הזה יש 4 מנועים, כמו שאתם רואים. זה לא מנועי ברשלס, מה שאומר שצריך לשמור עליהם. איך שומרים על המנועים? קודם כל, הדבר הכי טוב שתוכלו לעשות זה איך שאתם מקבלים את הרחפן, להניע אותו קצת בבית, לא להעיף אותו כמובן באוויר, אלא רק להפעיל טיפה את המנועים שיסתובבו בלי לעוף, ככה שיתרגל קצת לפעולה, שהשמן יזרום במנועים, זה מאוד בריא למנועים שהם לא ברשלס. יש לו פה סוללה, בואו נרכיב אותה כדי שנוכל להתחיל להעיף אותו. לרחפן הזה אין בעצם מתג הפעלה וכיבוי, ככה שאיך שמכניסים את הבטריה ומחברים אותה, הרחפן דלוק. זהו, עכשיו הרחפן דלוק, אתם רואים שהאורות מעבבים פה, לא יודע אם אפשר לראות באור הזה. בכל מקרה, סך הכל הרחפן בנוי מאוד, מאוד טוב, הוא די חזק. מה שפחות חזק ופחות אהבתי זה הרגליים. הרגליים מאוד מאוד גמישות ונראה לי שזה הדבר הראשון שהולך להישבר. גם המגנים לא הכי חזקים, אבל יחסית למחיר בהחלט רחפן שאמור להיות משתלם, בשביל זה אני פה בשביל לבדוק את זה. זה השלט שלו. כשמדליקים את השלט, בוא נדליק, יש פה מסך שנותן כל מיני אינדיקציות על הרחפן. יש לכם פה את הקליטה, יש לכם פה את האחוז פעולה של המנועים, וכמובן את הכיוונונים של אם צריך לאפס אותו, אז אתם רואים ככה אם הוא מאופס או לא מאופס. יש לכם סוללה, זה הסוללה של השלט ולא של הרחפן. בוא נעשה לו למעלה למטה ליפוס, זהו. עכשיו הוא מסונכרן מול הרחפן. עוד כמה מילים על הרחפן הזה. יש לו, כמו שאתם רואים, אנטנה בשלט. הרחפן הזה אמור להגיע לטווח של 300 מטר. זה טווח מטורף. זה לא צעצוע. אתם צריכים להסתכל ולהיות ערניים לסביבה שאתם טסים בה, למה אתם יכולים להגיע פה לטווחים מאוד רחוקים, אז זה די מסוכן. השלט מאוד פשוט לתפעול. יש לכם פה את הכפתורים הרגילים של להפעיל את המנועים, כיוונים, ימינה, שמאלה. פה זה הכפתור של הפליפים. אני חייב להודות שזה קצת לא נוח שזה פה, כי אז צריך להוריד את האצבע מהג'ויסטיק בשביל ללחוץ עליו. זה לא פה כמו בדרך כלל. פה זה הכפתור של המהירויות. לרחפן הזה יש 3 מהירויות, נמוך, בינוני וגבוה. אני אישית אוהב את המהירות הבינונית, היא נוחה מאוד לטיסה. כאן זה התאורה, אתם יכולים להדליק ולכבות את התאורה ברחפן. זה Headless Mode, זה כפתור הצילום וידאו, זה כפתור הצילום סטילס. עכשיו, אני רכשתי את הרחפן בלי המצלמה בגלל שאני רוצה להוסיף מצלמת אקסטרים, אבל יש לו גם גרסה עם מצלמה מובנית, אני אשים לכם גם קישור בשביל זה. זה כפתורי הטרים. זהו, יחסית די סטנדרטי, אין פה איזה משהו מיוחד. בואו נתחיל בטיסה. אז הרחפן הזה יציב מאוד, למזלי אין הרבה רוח עכשיו. איזה רחפן מגניב, הוא ממש גדול ומרשים. בואו ננסה לעשות סלטה. וואו, איזה מגניב, זה סלטה עם רחפן כזה גדול, זה בהחלט מרשים. בוא נגביר קצת את המהירות למהירות בינונית. כן, הוא בהחלט מגיב יותר מהר. וואו, איזה רחפן, תקשיבו. אני כבר אומר, זה לא הפעם הראשונה שאני מטיס אותו, אבל זה בהחלט תמורה מצוינת ל-50 דולר.
אין עוד רחפן כזה ב-50 דולר שהוא כזה גדול, יציב, ותכף אתם גם תראו אותו עם המצלמה. איזה רחפן, יא אללה. בואו נבדוק קצת טווח. עכשיו אני באזור ה-100 מטר. מאתיים מטר. לא יודע אם אתם בכלל יכולים לראות אותו, אני בקושי רואה אותו. טוב, בואו נחזיר אותו קצת אלינו, אני לא רוצה לבדוק את הגבול שלו עד הסוף. אבל הוא בהחלט מגיע לאזור ה-300 מטר, אני כבר הייתי באזור ה-250. ככה שהאנטנה פה באמת נותנת עבודה ובאמת נותנת טווח רחוק. בואו נעביר אותו למהירות הגבוהה קצת. עכשיו, וואו, עכשיו הרחפן מגיב מאוד מאוד מהר. וואו, הוא פשוט מגיב כמו רחפן אקרובטי, הוא ממש מהיר. אני דווקא אוהב את המהירות הגבוהה, זה נותן יותר שליטה, בעיקר אם יש רוח, אז הרחפן ככה יכול לתת פייט מול הרוח. אין לרחפן הזה מנגנון שמירת גובה, אבל מה שכן, אם אתם מקבים אותו על אחוזים מסוימים של פעולת מנוע, אז הוא בהחלט יכול לשמור יחסית על הגובה שלו. כמו שאתם רואים, אני לא נוגע כרגע בג'ויסטיק של הגובה, אלא רק בג'ויסטיק הימני של הכיוונים, והוא בהחלט לא יורד מהגובה שלו. למרות שאין לו altitude hold, הוא בהחלט מצליח לשמור על הגובה שלו יציב, שזה יתרון מאוד טוב. הזמן טיסה של הרחפן הזה הוא באזור ה-10 דקות, שזה יפה מאוד. 10 דקות, אפילו יותר אם אתם בלי מצלמה. תכף אני אשים גם את המצלמה, בערך עם המצלמה הוא יכול להגיע ל-8 דקות, 9 דקות גם לפעמים. הזמן תעופה פה בהחלט סבבה לגמרי. אתם יכולים גם לרכוש סוללות בנפרד. בואו ננחית אותו ככה שנשים לו את המצלמה, זה באמת היתרון הגדול ברחפן הזה שאפשר לשים לו מצלמת אקסטרים. אני הולך לחבר לו את ה-SJ4000. בואו ננחת. זהו, נחיתה רכה יחסית. אני עכשיו אחבר לו את המצלמה, אני גם אראה לכם איך. טוב, אז כמו שאתם רואים, חיברתי את המצלמה עם הסרט הזה ועם הסקוטש הזה. זה די יציב, זה די חזק, זה נראה טוב. בואו נתחיל בטיסה ואני אראה לכם גם תמונות שהיא מצלמת עם המצלמה הזו. כמו שהוא סוחב את המצלמה כמו כלום, באמת רחפן יציב. עכשיו התחילה קצת רוח, אבל האמת שהמצלמה דווקא עושה אותו אפילו יותר יציב. יכול להיות שזה בגלל שהוא יותר כבד.
טוב חברים, אני הייתי דניאל מגיקביי וזה הטרנטולה X6, רחפן שללא ספק קל מאוד וכיף מאוד להעיף. יכול לסחוב מצלמת אקסטרים שזה יתרון ענק, רחפן כולה עולה 50 ומשהו דולר, בהחלט משתלם, עסקה טובה. אני מרוצה ממנו מאוד, ממליץ לכם מאוד לרכוש אותו, בעיקר מי שרוצה ככה להתנסות ברחפן גדול, לא מהקטנים, שבאמת מתקרב לרחפנים המקצועיים. זה לא רחפן מקצועי אני מדגיש, אבל זה בהחלט קפיצת מדרגה מהרחפנים הקטנים. אני הייתי דניאל מגיקביי, מקווה שתעשו לי לייק וסאב לערוץ, כי זה מאוד חשוב, זה עוזר לי להפיץ את הסרטונים שלי ולהתפתח. נתראה בסקירה הבאה, ביי חברים.